משהו אחר. טוב, התשובה פשוטה ביותר. יש לך איזה רעיון? אולי להראות לו דברים שהוא לא דואג שמשהו עליו. נכון, כי? אז הדעה של אלוהים לא חשובה לו. נכון, זאת התשובה. מה שעושים זה שמישהו אומר, אני נגיד מפחד ממה שהבחורה תחשוב עליי. אוקיי. אז נגיד שואלים לדוגמה, יש משהו שאתה בטוח בעצמך שאתה טוב בו, הוא אומר, כן, אני טוב, אני בטוח שאני טוב בתור נגר. אני נגר, אני נגר הכי טוב, אני בטוח על זה ב-100%. אוקיי, תגיד לי, אתה תיפגע אם היא תגיד לך שהיא לא רוצה אותך כי אתה נגר לא טוב? לא. הבנת? כשיש משהו שאתה בטוח שאתה טוב, לא אכפת לך שחשבו שאתה לא טוב. זאת אומרת, שאם אכפת לך זה כי אתה חושב שאתה לא טוב, וזה עניין שלך עם עצמך. עכשיו, אם היית בטוח, אוקיי, זה דוגמה אחת. כיוון נוסף אומרים לו, אוקיי, מה יכול להיות שהיא תחשוב עליך? בוא נגיד שהיא לא תרצה אותך. מה יכול להיות שהיא תחשוב עליך? ואז הוא אומר, אני חושב שהיא תחשוב עליי שאני מכוער. לא, שנייה, ואז אתה אומר, תגיד לי, האם יכול להיות שהיא לא תרצה אותך כי אתה ג'ינג'י? האם אתה מעלה בדעתך שהיא לא תרצה אותך כי אתה ג'ינג'י? אתה אומר, לא. למה אתה לא חושב שאולי לא תרצה אותך כי אתה ג'ינג'י? פה הוא אומר, כי אני לא ג'ינג'י. הבנת? זאת אומרת, אם אתה לא ג'ינג'י, אתה לא תחשוב שלא תרצה לך כי אתה ג'ינג'י, אבל אם אתה חושב שאתה דפוק, אז אתה אומר, אני לא, אני מפחד שהיא תחשוב עליי שאני דפוק, כי אתה חושב שאתה דפוק, אחרת למה שהיא תחשוב שהיא תחשוב שאתה דפוק? בדרך כלל ככה זה עובד. זה לא ב-100% במקרים, זה לא מחויב, אבל זה בדרך כלל ככה. זאת אומרת, אם לא היית חושב את זה על עצמך, לא היית חושב בכלל שמישהו יחשוב את זה עליך, זה דבר ראשון. ודבר שני, אם היית בטוח שאתה טוב וזה, גם לא אכפת לך מה חושבים עליך. ובדרך כלל זה ככה, בדרך כלל זה ככה. אבל מה לגבי דברים שהם לא מוחלטים, כמו, נכון, הוא חושב על עצמו, דברים מסוימים. ולכן הפתרון אומר שאם לדוגמה אתה נגיד מפחד שמישהו יחשוב עליך שאתה מכוער. אלטרנטיבות שלך הם כדלקמן, לשאול את עצמך האם אני חושב שאני מכוער, כן או לא. אם תהיה בטוח ב-100% שאתה לא מכוער, לא יפריע לך שהיא חושבת שאתה מכוער. זה גם לא בהכרח נכון ב-100%, אבל נניח שזה נכון עכשיו. ואם אתה, אז מה האפשרויות שלך? או להיות בטוח, לשאול את עצמך האם אני מכוער, ואז או שהתשובה תהיה כן או שהתשובה תהיה לא. אם אתה ב-100% בטוח שלא, אין בעיה. אם התשובה תהיה כן, יש לך שתי אפשרויות, או לשנות את זה בעצמך ולא להיות מכוער, עד שתהיה בטוח ב-100% שאתה לא מכוער, או לקבל את זה שאתה מכוער. אם אתה תקבל את זה שאתה מכוער, גם לא תהיה, גם לא יפריע לך שתגיד לך שאתה מכוער. אם יש בך חיסרון שאתה מקבל אותו, לא יפריע לך שיגידו לך שיש בך את החיסרון הזה. עכשיו אני אוסיף יותר מזה, אם יש בך חיסרון, שאתה שונא את עצמך על החיסרון הזה, ושאתה שונא את עצמך על החיסרון הזה ואתה לא משקר את עצמך בכלום, גם לא יפריע לך שיבזו אותך על זה. שימו לב, נגיד שבן אדם, אני אשאל אותו האם אתה מכוער, והוא יגיד כן. ואני אשאל אותו כמה אתה חושב שזה גרוע זה שאתה מכוער מ-1 עד 100, והוא יגיד 70. אם האמת היא שהוא חושב, אם האמת היא שהוא חושב שהוא מכוער, והאמת היא שבאמת הוא בתוך תוכו חושב שזה גרוע רק 70, גם כן לא אכפת לו שחשבו עליו שהוא מכוער. הוא בטוח שזה 70. אם הוא לא משקר את עצמו בכלום, תראה, אני מכוער, זאת האמת, ובאמת זה גרוע ל-70, וזאת האמת, והוא בטוח ש-70, שהוא בטוח, תגיד לו, תגיד לי, אולי זה קצת יותר טוב מה שאתה חושב, אולי זה קצת יותר גרוע מה שאתה חושב, לא, זה בטוח שזה גרוע רק 70%. במקרה כזה, גם להפריע לו שיגידו לו שהוא מכוער. כי הוא לא יכול, לדוגמה, אם נגיד כואבת לך הרגל, ויגידו לך כואבת לך הרגל, היא כבר כואבת לי, זה לא יותר גרוע מקודם. אבל, שגם זה יש לזה איזה מקרה יוצא דופן, אבל בעיקרון, אם נגיד אתה אומר, אם בתוך תוכך אתה חושב שזה גרוע 70, אבל במודעות שלך אתה תגיד זה גרוע 50, אתה לא תרצה שיגידו לך שאתה מכוער, כי אז אם זה מוסיף לך את ה-20%, את ה-20% שאתה משקר את עצמך בהם. זאת אומרת, במילים אחרות, אם לא תשקר את עצמך למה שאתה חושב על עצמך, לא אכפת לך מה יחשבו עליך. אבל יכול להיות שהוא לא אכפת לך מזה ש... מעניין של הקיור, רק מההשלכות של זה, ששם יש רצון אחר. ולכן אמרתי שזה לא תמיד נכון. נכון, לפעמים אתה אומר, תראה, אני מכוער, ואני משלם עם זה, ואין לי בעיה עם זה שאומרים לי שאני מכוער, יש לי בעיה עם זה שבגלל שאני מכוער לא יקבלו אותי לעבודה, לא אכפת לי מהמכוער. סבבה, אבל אם הבן אדם אומר, לא, אני לא רוצה שיחשבו שאני מכוער. אתה מכוער? לא, מה פתאום, אני לא מכוער. אז מה אכפת לך שיחשבו שאתה מכוער?
הבנו את הנושא. בקיצור, אם לא תשקר את עצמך עכשיו, שימו לב לנושא אחר. נגיד בן אדם, בא בן אדם, הוא מכור לנשים. למה אתה מכור לנשים? כי עושות לו טוב. מה הטוב שהן עושות לך, גרמות לי, נגיד לדוגמה, להרגיש אהוב, להרגיש רצוי, בלה בלה בלה. אוקיי. ואז נותן דוגמה לדרך איך מנתחים את זה. ואז אמרו לו, אוקיי, תדמיין עכשיו את הסיטואציה הכי טובה שיש לך. אוקיי, אתה נמצא עם הבחורה. אוקיי, מה אתה מדמיין שקורה? ואז הוא מדמיין איזה סיפור. אוקיי, ומה אתה מדמיין שהיא אומרת לך? ואז היא אומרת לי שהיא אוהבת אותי. אוקיי. מה, שהיא אוהבת אותך בגלל מה אתה רוצה שהיא תאהב אותך. אם נגיד, אתה אומרת לך, אני אוהבת אותך בגלל הכסף שלך, אני אעשה לך טוב. יש אחד שיגיד כן, יש אחד שיגיד לא, וגם לא מחויב שיגידו כן או לא. אבל נגיד הבן אדם אומר, לא, אני מדמיין שהיא אומרת לי שאוהבת אותי כי אני חכם. מסקנה, מה הוא חושב שהוא? טיפש. עכשיו, זה גם לא ב-100% מהמקרים נכון, אבל בממוצע זה נכון. זאת אומרת, אם הוא אומר, אני רוצה שהיא תאהב אותי כי אני חכם, זה כמו להגיד, אני לא חושב שאני חכם, ואם היא תאהב אותי שאני חכם, אז זה יגרום לי לחשוב שאני חכם. עכשיו, זה לא ב-100% מהמקרים נכון, כי יכול להיות סיפור אחר. הוא חושב שהוא חכם, והוא רוצה שהיא תאהב אותו שהוא חכם, כי אז הוא ישקר את עצמו ויגיד לעצמו שאוהבת אותו בגלל דבר אחר, שבו הוא לא אוהב את עצמו. אבל בסוף זה יהיה משהו אוהבת אותי למרות החיסרון שלי שאני לא אוהב בעצמי. ומה זה אומר? ופה אנחנו אותו דבר. אם אתה צריך לבדוק מה החסרונות שיש בך, אם תהיה שלם איתם, זה גם לא ייתן לך שאוהבו אותך או ישנאו אותך. האם זה טוב, האם זה רע, האם זה מומלץ, זה שאלה אחרת. אבל זה הדרך בהנחה שאתה רוצה להשתחרר מזה. הבנו? אם אני מגיע למסקנה לגבי חסרונות מסוימים שיש לי, ואז... הגעת למסקנה שיש בך חסרונות? נניח הגעתי למסקנה שאני ב-30% מכוער, 70% מכוער. ואז למחרת, במשך... 70 ועוד 30 זה 100. 70% מכוער, ואז מפמפמים לי במשך חודשיים שאני יפה. וזה מערער את העניין הזה, איך אני ננהל על המכוער הזה של ה-70% שהייתי בטוח? אתה לא ננהל עליו, אתה שואל את האמת, מה האמת? מה זה אתה ננהל? יפה, אז זהו, אז האמת שלי שם היא כל הזמן מתעררת, כי... במילים אחרות, לא, אתה מתכוון להגיד, אתה מתכוון להגיד השקרים שאני משקר לעצמי, כל הזמן מתחלפים. גם אחרי. מה זה האמת שלי מתעררת? אם זה אמת זה לא יכול לזוז. אני לא מכיר דבר כזה. זה בעיה אחרת, אבל שבטוחים גם, תראה, אם מישהו יכול לערער לך כמה אצבעות יש לך ביד? לא. יפה, כי אתה יודע להרגיש, מרגיש, נכון? נכון. יפה. אבל זה, בוא נגיד שיופי זה דבר שהוא פחות... נכון, לא פחות מוגדר. כן. אבל זאת אומרת שכשאתה אומר האמת שלי היא שאני מכוער X, זה שקר. כי זה תלוי במזג האוויר, אין חוקים. סוג של... הבנת אותי? תצמד לאמת, תפתור את הצרות שלך. הבנו? אפשר לצמד לאמת. אם תגיד שאין אמת, זה גם ניתן לצמד לאמת. אם תגיד האמת היא שאני הכי מכוער בעולם בפרספקטיבה מסוימת, הכי יפה בפרספקטיבה אחרת, פתרנו את הבעיה. מה אתה אומר? בן אדם נגיד שאכפת לו מחסרונות מסוימים שיש לו, כן?